עכשיו להזמין על הבמה שלנו את הכנרת הצעירה נטע ורטמן כדי לבצע את הפרק האחרון מתוך קונצ'רטו החורף מאת ויוולדי. קבלו אותה. שלום נטע. תודה רבה לנטע ורטמן ולנגנים. תודה רבה. נטע, בואי אלינו. אולי אני לא יודעת אם שמת לב, אבל גולי צמרמורת, ולא בגלל הקור או החורף של ויוולדי, אלא בגלל הנגינה המופלאה שלך.
באיזה גיל את מנגנת? מי בחר בכינור? אני, בהתחלה, הייתי חברה, אמא שלי הייתה חברה מאוד קרובה של המורה שלי, והלכנו פשוט להתארח אצלה, והזמינה אותי לקונצרטים שלה, והקשבתי לה, ואמרתי, אני מאוד רוצה לנגן על הכלי הזה. וכשהתחלתי ללמוד אצלה, אז הבנתי שאני כל כך התאהבתי בזה, שאני פשוט לא יכולה כאילו להפסיק, ושאני כאילו פשוט התאהבתי בזה לגמרי. תשמעי, זה סיפור מדהים ומעורר השראה. את מתחזקת עוד תחביבים חוץ מהכינור, נכון? כן, יש לי שחייה ויש לי ציור, ויש לי גם חתולה גדולה ומאוד חמודה וקוראים לה קריס, והיא עוזרת לי באימונים. כן, היא יושבת לי בתוך הנרתיק של הכינור, וכשאני מנגנת מזויף אז היא עושה תנועות עם האוזניים, וכשאני מנגנת נקי אז היא מרוצה ועושה צלילים כאילו של אהבה או משהו כזה, מור, משהו כזה. מקסים, כמה שעות ביום את מנגנת? 3.5. 3.5 שעות בשבוע או ביום? 3.5 שעות ביום. טוב, המחויבות שלך היא מדהימה. מה החלום? להיות כנראה מקצועית, לנגן ברמה גבוהה. את כבר כנראה מקצועית ואת כבר מנגנת ברמה גבוהה מאוד. תודה רבה לך, נטע ורטמן. תודה, תודה.